דודו ירדים, החלפנו תסרוקות. באמת, אתם זוכרות, זה מחוץ לפרוטוקול מה שאני אומרת עכשיו, שהופענו, אז חמישה שירים ראשונים, הקהל אף פעם לא הקשיב לנו. למה? הקהל היה פשוט. כל הזמן דיבר, זאת התגרשה לנו, זאת עשתה, זאת רזתה וזאת השמינה וזאת צבעה וזאת זה. זה היה ככה, לא היינו צריכות לשיר. בדיוק. והשאלה הזאת תמיד שאלו אותנו, ואנחנו לא מתכוונות לגלות לכם לעולם מה התשובה. שלוש בנות אנחנו, ירדנה רותי לאה, ואוהבות אנחנו, מעט להשתגע. מי שרואה אותנו, מתעניין מיד, מי המתה, מי המסיק, מי שוקולד.
שלך.